טוב חברים, פתחתי מצלמה. אני עומדת לתעד לכם את התהליך שלי ל100,000 בחודש, כאילו עד שאני אשפיע על מספיק בנות. אני רוצה להשפיע לפחות על 250,000 בנות. אני רוצה להשפיע לפחות על 250 בנות. זאת המטרה הכי קרובה שלי. אני כל היום עובדת על זה. פשוט מה שכיף שאני יכולה לעבוד מהבית לפחות. ואמרתי, רגע, למה שאני לא אתעד את זה בערוץ היוטיוב שלי בצורה הכי אותנטית שיש? כי זה מה שאני אוהבת לעשות וזה מה שאני רוצה לעשות, ואני רוצה שאתם תראו את התהליך שלי עד שאני אעזור ל250 בנות להשיג את חיי החלומות שלהן. כמו שעשיתי עם עצמי, אני רוצה להעביר עוד בנות את אותו תהליך בדיוק. ובגלל זה אני עובדת כל כך קשה, וככה אני גם לא ארגיש שאני לבד בתהליך הזה, ויהיה לי אתכם. אז מה עוצר אותי בעצם מלהעלות את הסרטון הזה? שום דבר. אז בואו פשוט נעשה את זה, כאילו, אימא'לה. פשוט הולך לשים פה עכשיו כתוביות ולהעלות את זה ליוטיוב, כי למה לא? בואו תכירו אותי, בואו אני אכיר אתכם. ואימא'לה, כאילו, יש לי כבר בקהילה של היוטיוב 217 עוקבים או מנויים, ואימא'לה, אתם מטורפים ואני מאוהבת בכם, ויאללה, בואו נתחיל את הדרך שלנו. למה אני מחכה בעצם? יאללה, אז בואו ניפגש בסרטון הבא. אוהבת את כולכם, ויאללה, נהיה בקשר.